שלום וברכה, היום נלמד הלכה מדיני גניזת דברי קודש. אני רוצה לגוע בנקודה קטנה ששמעתי אותה לא אחת ובכל מיני אנשים, ובדקתי את הנושא מתוך המקורות, האם הדבר הזה נכון או לא. יש כאלו חושבים שגניזה שורפים אותה. מה הכוונה? על פי הלכה לוקחים את כל הגניזה, שורפים, ונגמר הסיפור. האם הדבר הזה נכון או לא נכון? צריך לדעת שיש איסור מוחלט לשרוף גניזה. אסור, אין מצב. לוקחים את הגניזה, קוברים אותה, זה כן. זה מה שעושים. לשרוף זה דבר שהוא אסור. אז מאיפה באה השמועה הזו? מצאתי דברי רבותינו הפוסקים, שהיה מקרה פעם שבמקום הגויים אומות העולם היו גזרות קשות. כשאנחנו שומעים היסטוריה, לפעמים מדברים גזרות, לא לעשות, לא לעשות. אנחנו בעין שלנו עד לא מזמן לא הבנו מה זה לא לעשות, לא לעשות. לא נראה, זה נשמע מוזר. הנה, לאחרונה מבינים את זה טוב, איך ערב רב מתוך מדינת ישראל יכולים להגיד לך לא להניח תפילין. אין לה פעם חלקת גם ברית מילה לא לעשות. רוצים להכניס גויים, זה במאמר מוסגר, זה פינה בנפרד, לא נסתעף. אבל, מה הם היו עושים עם אח שמם וזכרם? היו לוקחים את הכתבי קודש, את היריעות של התפילין, ועושים איתם דברים מבוזים, מקנחים בהם בשירותים בר מינן. אז הפוסקים אז נותנו הוראה, דרך היחידה כדי למנוע את זה, היו שורפים את הספרים האלו, ואת האפר היו קוברים בכדי חרס בקברות של תלמידי חכמים. גם השאריות שהכל יהיה בדרך כבוד. ולמה עשו ככה? כי לא השייך את כל הכל לכמות לקבור. ואם משאירים את זה ככה, גם אם היו רשעים, מוצאים את זה מהקברות, ועושים את זה ביזוי חמור מאוד. זה הדרך היחידה שמצאנו, שהיו שורפים. אבל סתם ככה, אסור לשרוף דברי קדושה. תודה רבה וכל טוב.